היי, שלום, קוראים לי שלב, ואני ויזם בחרנו להציג לכם את דיטר רמס. אז מי הוא דיטר רמס? דיטר רמס הוא גם אדריכל וגם מעצב תעשייתי. הוא נולד בגרמניה ב-1932. את עיקר עבודתו הוא עשה בחברת האלקטרוניקה בראון, בתור ראש מחלקת העיצוב שלה, ובנוסף היה גם המעצב בחברת הרהיטים ויצו, וגם הוא היה בין אחד המעצבים החשובים והגדולים ביותר בתחום העיצוב התעשייתי. הוא השתמש בעיקר בעיצוב מינימליסטי, פשטני וקל למשתמש. אז רמס בעצם התחיל את דרכו כנגר, הוא הושפע מאוד מסבו שגם היה כזה, וכבר בשנות נעוריו התעניין באדריכלות. בגיל 15 הוא התחיל את לימודיו באדריכלות ועיצוב באקדמיה. הוא סיים בגיל 21 את הלימודים, והתחיל לעבוד במשרד אדריכלים במשך כשנתיים. עד שנכנס לחברת בראון. שם הוא התחיל לעסוק יותר ויותר בעולם העיצוב התעשייתי. וכבר לאחר 6 שנים הוא הפך לראש מחלקת העיצוב של החברה. אז קצת הסבר על בראון. בראון היא חברה שמתעסקת במוצרי אלקטרוניקה וחשמל. בתחילת דרכו של רמס בחברה החל לעצב מוצרים לחברה, ובכך הפך את החברה לחברה שהיא מצליחה. והכי חשוב, עם קו עיצובי שהוא מינימליסטי וקפדני וברור. אז בעצם נדבר קצת על המוצרים. המוצר הראשון שעיצב רמס היה הפטיפון רדיו. זה שילוב חדשני של פטיפון משולב ברדיו, בעיצוב פשטני וקל למשתמש. מוצר נוסף היה הרמקול עם מבנה מלבני ודק יחסית, שעיצובו נשאר דומה עד היום. מוצר נוסף היה רדיו שולחני. בעצם הוא בחר להשתמש בממשק פשוט וקל למשתמש, עם כפתורי שליטה ברורים וחומרים עדינים. מוצר נוסף היה מאבס שיער מלבני במגוון צבעים מלאים. הוא היה קטן וקומפקטי, ובאמת היה נראה מין מוצר שפשוט אפשר לשים אותו על השולחן מבלי לדעת מה זה. מוצר נוסף היה מחשבון כיס, שהעיצוב שלו משמש אותנו עד היום. עד היום אנחנו רואים את המחשבונים האלה, והממשק שלהם הוא פשוט ממשק שהוא קל, נוח לתפעול וממש נקי ואסתטי. ויצו היא חברת ריהוט גרמנית ובריטית שמתמחה בעיצוב וייצור מערכות ריהוט מודולריות על פי העקרונות של המעצב הנודע דיטר רמס, שגם עבד בחברת בראון, וכך הוא יכל להתקדם יותר ולפתח את עולמו העיצובי. מערכת מדפים אוניברסלית היא אחת ממערכות הריהוט המודולריות והחשובות ביותר במאה ה-20. מה שמאפיין את המערכת הזאת הוא שהמדפים והמסילות מאפשרים למשתמשים להרכיב את המערכת לפי צורכיהם ולשנות אותה עם הזמן. שולחן צד 621 הוא שולחן מינימליסטי עם יותר מפונקציה אחת שמאפשר למשתמש בו לשים אותו כשולחן רגיל או פשוט להניח אותו על הצד ולהשתמש בו כשולחן צד או מגש. צ'ר פרוגרם 620 היא מערכת ישיבה מודולרית שמאפשרת גמישות והתאמה אישית, והיא מהווה פתרון על זמני לריהוט מודרני ופרקטי. רמס לא רק היה מעצב טוב, הוא גם פיתח את 10 העקרונות שמשתמשים בהם עד היום בעולם העיצוב התעשייתי, שהם חדשנות, שמשיות, אסתטיות, מובן מאליו, בלתי פולשני, כן ואמיתי, בר קיימא, קפדני, אקולוגי וכמה שפחות אך טוב. לדיטר רמס היה השפעה גדולה על הרבה מעצבים תעשייתיים בעולם, וספציפית ג'ונתן אייב, המעצב הראשי לחברת אפל, שלקח השראה מרמס, ואנחנו יכולים לראות את זה במוצרים כמו אייפון, מקבוק ואייפוד. גישתו של רמס הייתה פחות אך יותר טוב, והכוונה היא השימוש בסגנון המינימליסטי והאיכותי ביותר. ועם התפתחות הטכנולוגית הוא עדכן את המשפט לפחות צריך להיות טוב בכל מקום. כי העקרונות הפשוטות והפונקציונליות אינם מוגבלים למוצרים פיזיים בלבד, אלא גם רלוונטיים לכל תחום בחיינו.